שלום לכולם מוריי ורבותיי, היום אנחנו בכף באב תשפ"א חוזרים ללמוד במכון צמח דוד אחרי חופשה של איזה שבועיים פלוס שעשינו הפסקה, ואני מזמין את המאזינים היקרים ללמוד איתי ביחד נקודה שקשורה מאוד למהות של חודש אב, מזל אריה ונבוכדנצר ועניינים בתנ״ך מטובלים כרגיל באקטואליה, וזו הזדמנות לספר לציבור שעוד לא מכיר שמה שאנחנו עושים פה במכון זה למעשה תנ״ך. חלק זה תנ״ך עם קריינות וטעמים ודקדוק בכל מיני נוסחים, גם תפילות, וחלק תנ״ך עם העומק שלו, עם המהות שלו, עם הפנימיות שלו, ומה הוא רוצה להגיד ואיך הוא אקטואלי היום וחי, כמו שאומרים, בועט ונושם. אז אנחנו כאן במכון צמח דוד, אני גאה לומר לכם אחרי החופשה שסיימנו כמה ספרים לכתוב. אני רק אראה לכם את המכון, זה הקישור שלו. הנה זה כאן אצלי במחשב. אתם רואים מכון צמח דוד? וזכיתי להעלות, אני קצת מתרגש מזה, בשבועיים האחרונים עוד שני ספרים. הנה הספרים הראשונים שכתבנו. תנ״ך ואקטואליה, כמו שאני אומר לכם, על פי רוב. מרחל אמנו ועד נתניהו, ספר אחד. ספר שני, בית שמש בתנ״ך ובסוד, כן, שזה בעצם מדבר על השבטים והקשרים ביניהם. ספר שלישי, כתבנו ככה תוך כדי תקופת הקורונה, אני בעיקר ערכתי אותו, שזה על המקורות של מקובלים ומדרשים על הקורונה, על, בכלל על המגפה ומה עושים איתה, כן, רק בעיקר ערכתי, ושני ספרים שזכיתי להוציא עכשיו, אני ככה שמח להראות לכם, על הפעילות של המכון, ממש ישבתי עליהם בלי הפסקה, חצי שנה משהו, יותר, קרוב לשנה אפילו. הספר משבטי ישראל לישראלים של היום, ששם אנחנו מסבירים מה זה השבטים ואיך זה הולך היום מבחינת הפונקציות שממלאים, ככה עוד לא ניכנס לזה עכשיו. בספר אחד שכתבתי על השירים שזכיתי להוציא, שירים על כל מיני דברים, על ירושלים, על החורבן, על הקורונה, על כל מיני דברים, גם שירים לימודיים לתלמידים. זה חמשת הספרים שזכינו להוציא, ותודה לכל העוזרים והמסייעים והתורמים, באמת הנכבדים, הטובים, שעוזרים ומתעניינים גם ברוח וגם בכספית. ועכשיו נעבור ללימוד שלנו, כן? אז ככה ניסיתי לעשות סדר, מה המכון הזה עושה? כשברקע, המטרה היא כל הזמן לחבר בין החלקים בחברה. כי התנ״ך הוא המחבר. בין חילונים לדתיים לחרדים. תנ״ך, תנ״ך ותנ״ך ותנ״ך. אני אומר את זה כבר הרבה פעמים, מי שמכיר אותי יודע. וניגש עכשיו לעניין ברשותכם. כן? אני הולך לדבר ביחד איתכם על חודש אב, ואנשים כבר כתבו לי דברים ולא הספקתי לענות בחופשה הקצרה שהייתה לי. אז בואו נראה מה אני יכול לעזור. כן? ברכתי אני קודם עכשיו. אז תראו, עכשיו, כנסו איתי רגע לעומק של התנ״ך. חודש אב, זה חודש שהמזל שלו הוא אריה. תמוז ואב, אמרנו פעם שזה נמצא בידיים של עשיו. זה תמיד תקופה של פחות הצלחה לעם ישראל, אבל לא להיבהל. אחרי ההצלחה הגדולה של ניסן יר סיוון, יש מין קריסת מערכות, והיא תמיד חוזרת על עצמה בצורה של יותר עידון, סובלימציה, יותר עדין, יותר עדין, יותר עדין, עד שבזאת השם נזכה לגאולה השלמה. מה קרה בחודש אב? אני יודע פה שלפני תשעה באב דיברתי קצת על חורבן וקצת קינות, והקלטתי, ואנשים ככה נהנו, לפעמים נהנים מהקינות יותר מדי. ולא הספקנו להעמיק. מה זה נבוכדנצר? למה השם נתן בידיים שלו דווקא את בית המקדש? למה לא מישהו אחר? כשלמדנו באוניברסיטה, אני רק אגיד לכם, אז לומדים שם הירוגליפים, לומדים שם כתב יתדות, אתה לומד קורס באשורולוגיה, ואתה לומד לכתוב יתדות, כמו שכתבו פעם, ואז הגענו לנבוכדנצר, והפירוש שלו היה, נבו קודרי עוצור, חברי, שמור לי על החמור. עכשיו, אני לא בא לסתור את זה, זה נכון, ברמה של ההירוגליפים, של כתבי יתדות, של מה שהיה שם. ברגע שזה נכנס אל תוך התנ״ך, והנביא כותב נבוכדנצר,
שם כזה ארוך ויש א' באמצע וזה, זה קיבל גושפנקה אלוקית. כן, כמו שאתה יכול להגיד, צרפת זה פרנס. אוקיי, פרנס. ברגע שכתוב צרפת בתנ״ך, זה שצריך לשבת על זה. כי התנ״ך, חוץ מזה שהוא פשט, חוץ מזה שהוא דרש, יש בו רמזים וסודות עד להיום, ואני נוהג להגיד עד למחר מחרותיים. אז הגעתי, כמו תמיד, לאחד מגדולי המקובלים, שנפטר לפני 400 שנה, הסברתי עליו רבי מנחם עזרא מפנו, ושאלתי את עצמי, הייתי שואל את עצמי הרבה שנים שאלות, שלא קושיות, שאלות, למה נבוכדנצר? למה לא מישהו אחר? הבנתי מה שהבנתי, עד שקיבלתי את הפצצה של הצדיק הזה, שהוא פשוט נותן את ההסבר. רבי מנחם עזרא מפנו אומר, מה, אתם לא יודעים? למה נבוכדנצר? אתם לא זוכרים? תזכר בכל מה שלמדת, אמרתי לעצמי, ששלמה לקח את מלכת שבא. נתן לה כל מה שהיא חפצה. הם החליפו ביניהם דברים. היא הביאה לו בוסם, הוא הביא לזה, הוא הראה לה. היא התפעלה מהקדושה ומהזה. בכלל היא ראתה את בנייה ובן ינדה, היא התעלפה. היא אמרה, זה שלמה. אמרו לה, לא, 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 זו חכי, זה שלמה למעלה. משהו, משהו מטורף. אבל בסופו של דבר, שלמה המלך בא עליה. כמו שכתוב, וכל חפצה אשר שאלה, היא הייתה חכמה. היא לקחה משלמה, ובסופו של דבר נולד מזה רש"י מפורש. נבוכדנצר. רש"י מפורש אומר את זה. כן? אני לא יודע אם יילוד ישיר מהם, או שלב אחרי כן. לא משנה גם. זה פספוס מסוים. ואז, אומר לנו, רבי מנחם עזרא מפנו, אתם לא מבינים? נבוכדנצר הוא הראוי לזה. כי הוא מבית דוד. וואו, בית דוד, בית דוד, בית דוד, ירדו, ירדו, ידרדרו עד צדקיהו שלגמרי ידרדר, ואז יש לך מישהו אחר, והוא מבית דוד, והוא עוד אומר, אמא שלי העשירה, תרמה פה כסף. מה אתם חושבים? אני מרגיש בבית, זה חלק ממני. פתאום אתה תופס, מה זה? חודש אב, מזלו אריה. זה המזל, זה היה כינוי לנבוכדנצר. עלה אריה מסובכו, אומר ירמיהו, ומשחית גויים נסע במקומו. ולא סתם הוא ריחם על ירמיהו, והיה לו שם הבנה אלוקית מה זה. נבוכדנצר, במובן של המילה התנכית, נצר, נצר, מה זה נצר? יש כי יבוא כנהר צר, יש נבו, נבו זה אל של בבל, קרס בל קורס, קרע בל קורס נבו, נבו זה השם של אל בבלי, ובל גם, לכן קראו להם שם בל שצר בל. ונבוכדנצר, יש לו שילוב של כמה שמות של אל שם, אבל גם יש לו את הנצר. היה ויכוח גדול מי יהיה ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר, מי שרשב יפרע, מי זה יהיה הנצר שימשיך? ולא סתם הוא ישב על צדקיהו, כתוב שהוא היה במדרש שהוא היה משפיל אותו. אתה ברחת, הרי למה שני החורבנים, שנייה סוגריים, נגמרו בכזאת מכה וריסוק? למה לא בעדינות? כן? תכף אני אחזור לזה רגע. הוא ישב על צדקיהו והיה, כתוב, שכב אותו משקף זכור, והיה מבייש אותו ומטיל עליו צועה. כאילו, אתה מחוק, אני הנצר שיוצא מבית דוד. הוא רצה, הכל זה מכוח בית דוד. ונצר משרשה בפרה זה אני, לא סתם הרבה המשיכו גדולי העולם, נסיכי עולם כמו גמל עבדל נאצר. למה עבדל נאצר? מה אתה רוצה? תגיד לי. השמות הם סמליים. הם רצו להיות הנצר. זה לא סתם, זה הכל דיון על אותו שביל. מי ייקח אותו? מי ינקס לעצמו את מלכות השם? מלכות יהודה, מלכות שאול, מלכות יהודה, מלכות דוד, או נבוכדנצר, ואז יורד פרס, יורד. יוון יורד בבל. ועוד אומר הרמה מפנו דברים מדהימים. הוא אומר, זה לא סתם, דוד המלך ידע את זה, ולכן תכף אני אחזור לחורבנים. ולכן כשדוד אומר לשאול, אל תדאג, אני הכיתי גם את הארי, רק שנייה, וגם את הדוב,
הקיתי את הארי, זה לא הקיתי איזה אריה ברחוב, וזה אני גיבור, תשמע, תלי לי ללחם בגוליאת, כי אני בן אדם רציני. עזוב אותך, זה בקטנה. בגדולה דוד יודע את הכוכבים, הוא אומר, את הארי, מזל אריה, שעוד יבוא, את המזל של גוליאת הוא יקרא, אבל גם את המזלות, מזל אריה זה המזל, זה בבל. וגם את הדוב זה פרס. אז הוא אומר, את הדוב הוא באמת היכה והרג, אבל את האריה הוא מדייק כמו שהוא היכה ולא הרג, הוא רק החליש אותו, כי יש גם את, וריבוי אחרי מיעוט הוא ממעט, הוא לומד את זה בצורה יפהפייה, והוא אומר, רק החלשתי את האריה. למה החלשתי? את נבוכדנצר לא רציתי להרוג לגמרי. את פרס הרגתי. אבל אני חייב את נבוכדנצר, לא יכול להרוג אותו. כי הוא המפלט שלי. כי בו... בלשונו הזהב, וואו, של הרמה מפנו, כי בו יחופר אבון יעקב. אתה צריך את נבוכדנצר, אתה צריך מישהו, איפה לשחרר את הכיתור על עצים ואבנים, כדי לחפר על אבון יעקב. אם לא היה לנו את הכפרה הזאת שנבוכדנצר בא ומרסק אותנו, אוי ואבוי לנו, אז היה מרסק את עם ישראל ולא הייתה לנו תקומה חלילה. יש פה איזה עניין, שאתה צריך אותו, רגע אני צריך אותך, אה? בוא, תכפר עלינו על עוונותינו. אנחנו צריכים להגיד לאחר מעשה תודה לנבוכדנצר. לפני החורבן, לפני חורבן בית ראשון, בית שני, לפני חורבן קטיף, לא משנה כמה שאנחנו מדברים בו, אתה מנסה להתנגד כמה שאתה יכול. ברגע שזה קרה, אתה אומר, אוקיי, זה מת השם, ואני צריך את נבוכדנצר, הייתי צריך אותו, כי בו יחופר עוון יעקב. איזה לשון יפה יש לרמה מפנו, זה גם פסוק. כן, כי בו יחופר עוון יעקב. תצחים אותך. ודוד עוד כאילו לא ידע שיש אחרי זה את יוון ואת רומי. האחרת היה דואג להרוג גם את מזל נמר וגם את מזל... כן? שקוראים רומא, שזה החיה שאין לה שם. כל פנים, התנ״ך, אני מנסה להראות בדלותי שהתנ״ך הוא דברים, קווי יסוד, עקרונות. אתה צריך לדעת לתרגם אותם. אז זה המעט שאני מצליח לתרגם דרך הצדיק הזה. אני תהיו איתי עכשיו רגע. מדברים על חורבן בית המקדש. כן, זה אחרי חודש הזה, זה חורבן בית המקדש. מדברים על זה, צריך לדבר על זה גם אחרי תשעה באב. כן? ואז, אתה אומר, למה? אני מראה לילדים שלי סרטונים על החורבן. למה זה נגמר ברסק? בום! תמיד היה שם מישהו, גם בבית ראשון וגם בבית שני, שאמר להם, חבר'ה, אחים שלי, תרימו דגל לבן. תגידו, נכנענו? אל תעצבנו את הבבלים. לא. צדקיהו, עד הסוף הלך, מרד במלך בבל. בנה לו תעלה מתחת לאדמה לברוח. למה? אמר לו ירמיהו, לך בכבוד שלך, תגיד נכנעתי. לא יכל. ובסוף הוא לא אמר נכנעתי, הוא הלך ראש בראש, וחטף את זה שריסקו לו את המקדש. יכול, נבוכדנצר להגיד, אוקיי, אתם בסדר, אתם איתי, אתם תחתיי, לא עושה לכם כלום, תשארו פה, תשאירו את המקדש. אתם מבינים? חלק. מהאסון ומהחורבן, זה זה שבסוף היו כאלה שלא ויתרו והלכו עד הסוף, עד לריסוק סופי. גם בבית שני. היה להם את רבי יוחנן בן זכאי שאמר להם, חבר'ה, שוואי, בוא נרים דגל לבן, בוא נגיד להם, נסתדר איתם, תהיו פרגמטיים. לא, היו הסיכריקים, לא, אני לך עד הסוף, נשרוף לכם את הכל, אני... תמיד היו את אלה, נכון? זוכרים את זה עד היום, יש כאלה שאומרים שהזיכרון הקולקטיבי של השמאל, זה תיזהרו, אל תלכו ראש בראש עם הגויים, כי בסוף יכסחו אותנו, וזה יכול להיות שמזה השמאל חי, מאיזה תודעה ישנה מיושנת שכאילו, איי, פעם אתם זוכרים, הלכנו ראש בראש עם הגויים ואכלנו אותה, אל תלכו ראש בראש, בואו נסתדר איתם. אבל זה לא נכון, כי אז השעה הייתה לכופף את הראש, אומר להם ירמיהו, כופפו את הראש. אומר להם, בית שני, כופפו את הראש. עכשיו השעה היא להרים את הראש. אתה צריך לדעת איפה אתה בהיסטוריה, את הטיימינג שלך, איזה טיימינג אתה נמצא? אני בטיימינג של גאולה. ולכן גם אם אני אנהג בספינה לא הכי טוב, אני אצליח. בזמן שהיית בטיימינג הלא טוב, לא יעזור לך, אפילו תהיה גאון העולם. זה נקרא במדרש, אל תעמוד על השעה. הסברתי את זה פה פעם אחת על הקורונה, שלא ללכת ראש בראש. תן לה, תוריד את הראש, תוריד את הראש. זה הזמן. יש גל, תוריד את הראש. אל תלך בכוח, תשבר. ישבור לך את הפרצוף, הגל. כן? פה גל, הייתי עם הילדים שלי בים. לימדתי אותם את זה. אמרתי להם, הנה, גל רציני, תוריד. גל חזק, גל פחות רציני, תרים. גם ממש מכסח, תוריד. סתם, בשביל ללמוד את זה. כתוב, חביא כמעט רגע, עד יעבור זעם. זה מה שקרה לנו בבית ראשון ובית שני. שחלק מהעונש היא שהיו יהודים לא חכמים, שהלכו ראש בראש, וחטפנו. חטפנו אותה, כמו שאומרים, מנה עד הסוף. אבל זה רק בשביל ללמוד.
היום אנחנו אחרי 2000 שנה, מנסים להתאושש, מנסים לדעת לאן אנחנו הולכים. דיברתי כאן בערוץ הזה כמה פעמים איתכם על אקטואליה, ואני זוכר, אני אגע במשהו עדין, כי אני מאמין שהתנ"ך מדבר איתנו, כאן ועכשיו גם על הפוליטיקה הישראלית. דיברנו על זה, אני אמרתי בהרגשה שלי, שכמה שפרגנתי כאן לליכוד ובנתניהו וזה, זה נראה, מי שרואה קצת במבנים של הקודים של התנ"ך, הוא מבין שעידן נתניהו איכשהו צריך להסתיים, ולו הקורונה תעשה את זה, אם לא יעשה את זה הוא בעצמו, אז הקורונה כאילו... אז... אני לא אוהב להיכנס כל כך לפוליטיקה, כי אנשים ישר נדרכים וזה מעניין אותם. אבל אני כן אכנס טיפה בתחושה שלי, הדלה, שיש עידן בנט. קראתי לזה בנט, שקד, סמוטריץ', עידן שאפילו אנשים שמאלנים אומרים, תשמע, הם עושים, יודעים לעבוד, הם לומדים מיום למחר, הם עושים עבודה יפה, ויש תחושה בציבור. מי אני שאני אגיד? אני רק אומר שמשהו עם יותר אמוני לעם ישראל, כנראה שזה השלב הבא, איך שלא יהיה, זה לא משנה. גם אם נתניהו שם כיפה בחידונים של הסמליות, ובנט שם כל הזמן נגיד כיפה, יש פה הבדל מהותי. תגידו מה שאתם רוצים. אני לא יודע. אני רק ראיתי כמה דוגמאות, הראיתי בשמואל שהתורה מראה את זה. שדוד, שאול קשה לו עם ההצלחות של דוד, ואז הוא רוצה להוריד אותם, שלא ירגישו בהם, ובסוף אבל זה יתפרץ. יכול להיות שזה היה טוב שהם הלכו לאופוזיציה, אני לא יודע. אני רק התחושות שלי אומר לכם, אל תקבלו דעתי, רק תקבלו את הלמידה, תקבלו את ההבנה של לימוד תורה של תנ"ך, זה לא לימוד שהיה, זה לימוד כאן ועכשיו, זה תוכנית עולמית. דברים שאולי יש פחות במשנה ובגמרא, לא תמצאו תוכנית עולמית, תמצאו אותה. אבל בפרטים ואת העקרונות העולמיים, זה תמיד התנ"ך. זה השפה המשותפת שלנו גם עם הגויים, גם עם השייחים, גם עם המוסלמים, גם עם הנוצרים, ומעריכים, וזה רגע גדול באמת. אנחנו נמצאים ברגעים גדולים, תשאלו אנשים שמבינים, רגעים גדולים מעולם ישראל, ככה לא להירדם, לבקש מהקדוש ברוך הוא שנוכל לעשות דברים טובים. ובכן, בעניין הזה, גם אמרתי, רק שנבוכדנצר, רציתי להגיד עוד משהו, כן. גם בעניין של בנט, רציתי להגיד עוד משהו, השם שלו נפתלי, יכול לציין את הבנים הפונדקאים של רחל, שהם גדלו ברחם של בלהה, יכול, יש פה איזה מבנה של, שקשור למשיח בן יוסף, הבנים של רחל, לא הביולוגי שלה, אלא עוד איזה שלב, כן? זה שלבי ביניים עד משיח צדקנו, כן? אמרנו פעם שמשיח זה לא איזה הצנחה של איזה רב מאיזה מקום, משום מקום שעושה ניסים. שכחו מזה. כנראה שכחו מזה. אלא זה מישהו ריאלי שרואה את התמונה והוא שר בממשלת ישראל וזה, ועובד על פי אמונה כללית בבורא עולם. הוא דן פה גם מה ההבדל בין ארי לאריה עוד דברים. אז נסתפק בזה להיום. אולי נעשה שיעור בנפרד לעוד כמה דברים. אני ממש מודה לכם. ותודה רבה על הכל. ושיהיה לנו הצלחה, ושיהיה לנו הרבה חיבורים שאנחנו רוצים לעשות בין כל חלקי עם ישראל, ונזכה בעזרת השם ביחד לגאולה השלמה, ולהיות שמחים, אופטימיים ומעודדים, כי אנחנו בעת של עלייה ועלייה ועלייה. אמן.